אנחנו נמצאים בבית חנון, חדר שכתוב עליו בייבי גרל כמובן. מתחת למיטה של הבייבי גרל יש לנו פה ערימות של רקטות. מתחת למיטה בכל הבית סך הכל מצאנו גם עוד פגזים ועוד תחמושת ועוד המון נשקים, מטענים, חגורת נפץ, ערכת הפעלה, נשק קצר, סלולר, ערימות של אמל"ח. אנחנו נמצאים בבית חנון, חדר שכתוב עליו בייבי גרל כמובן. מתחת למיטה של הבייבי גרל יש לנו פה ערימות של רקטות. מתחת למיטה בכל הבית סך הכל מצאנו גם עוד פגזים.